סבון הבהרה, עיסוי קל ועדין, מעט מאוד אני לוקחת מהחומר, אין צורך כמויות. מרטיבה מעט את כפות הידיים עם מים ועושה עיסוי בכפות הידיים. אני עושה עיסוי היטב היטב. ושוטפת, מורידה את הסבון הבהרה מכפות הידיים, מייבשת קלות. אקטיבייטור, הורדת החומציות בכפות הידיים. פילינג צמחים להזרמת דם, עיסוי דקה, 2 דקות. אפשר גם בהחלט כל כפות הידיים בעיניים סגורות. אני שוטפת בצורה יסודית עם אגבון לח. 10 בקבוקים ל10 טיפולים. אני פותחת עם הפותחן את החלק העליון של הפעולה. בערכה יש מזרק, אני פותחת. אין צורך לשאוב, יש כאן 5 ml, לא צריך לשאוב את הכל בבת אחד, אלא ממש לפי הכמות שצריך. שואבת מעט מאוד, כמות מעטה של 0.1, אין צורך מעבר לזה בטיפול, ומיד מעבירה לצלוחית. אני לוקחת גזה, מספיגה אותה בחומר, ועוברת על כל כפות הידיים. היטב היטב בתנועות של שפשוף, שהחומר יחדור. אצבע אצבע אני עוברת. אני לוקחת קסם, מספיגה אותו ומניחה על אזור הכתם. להמתין 2-3 דקות ולמרוח כל כתם וכתם. אפשר למרוח בין 4 ל-5 שכבות.